קולטי, דוקטורנטית בתולדות האומנות באוניברסיטה העברית בירושלים. היא פרסמה שלושה מאמרים בספר אלג'יריה בסדרה על קהילות ישראל שיצא לאור במכון בן צבי בנושאים מחזור השנה, מעגל החיים, בתי כנסת ותשמישי קדושה. החיבור שלה לקבלת התואר דוקטור בתולדות האומנות הוא בנושא תשמישי קדושה ומצווה באלג'יריה, מסורות מקומיות נוכח ההשפעות התרבותיות הזרות. ומנחה התזה הוא פרופסור שלום צבר. הרצאתה מבוססת על נושא הדוקטורט. בבקשה. תודה. בהרצאה הזו אציג את הייחודיות הצורנית של מספר תשמישי קדושה ומצווה מאלג'יריה מהמאה ה-18 ועד המאה ה-20. אשים דגש על המסורות המקומיות לנוכח ההשפעות התרבותיות הזרות. תשמישי הקדושה ומצווה נוצרו בכל קהילות ישראל על פי אותם צרכים פולחניים. כל קהילה יצרה לעצמה את תשמישי הקדושה ומצווה שלה בדרך ייחודית לה. ידין שנקר טוענת שקיים קשר עדוק בין מחשבת ישראל והאומנות, דבר שמסביר למה האומנות היהודית היא לפני הכל אומנות סימבולית. אכן, כל קהילה תומדת בחפציה הפולחניים תפיסת עולם דתית ערכית שמבטאת דרך החומר. השפה האומנותית היהודית שמתבססת על מערכת סמלים שואפת את השראתה מן המקורות היהודיים. אך היא לא ניזונה רק ממקורות פנימיים, אלא גם סופגת השפעות חיצוניות בפזורות השונות. מוטיבים וסמלים מקומיים עוברים תהליך של התייעדות ומעשירות את השפה האומנותית היהודית המקומית. אומנים יהודיים בתקופות ובארצות שונות לא חששו לשאול את הסגנון האומנותי המקומי, כי הוא מבחינתם היה אמצעי לביטוי בלבד ולא למטרה בפני עצמה. מיומנותם והשימוש בחומרים המקומיים הם גורמים נוספים שבנו שפה אומנותית ייחודית לאותה קהילה. המחקר שערכתי על תשבישי קדושה ומצווה מאלג'יריה מנסה לבחון מה ייחודיותם מבחינה סגנונית ומבחינה איקונוגרפית. אלה תשבישי קדושה ומצווה שאנחנו נראה בהמשך. יש לנו תפוחים לספר תורה, הספר תורה עתיק לספר תורה, מנורות החנוכה ועטרה לספר תורה. שנת 1962 מסמנת את חיסולה של הקהילה היהודית על אדמת אלג'יריה. כ-130 אלף יהודים יצאו בבהלה, רכושם במזוודות, כשעזבו לאחור רכוש רב. תשמישי המצווה והקדושה רבים נשארו לאחור ונעלמו. תשמישי קדושה ומצווה מאלג'יריה מפוזרים כיום בין מוזיאונים שונים, בין אספנים יוצאי אלג'יריה ובין אספנים פרטיים שוחרי יודאיקה. בקהילות יהודיות חדשות בצרפת ובארץ נמצאו תשמישי קדושה לעתים במצב משובח לאחר שיפוץ, אך לעתים אסופים בתוך הארגזים שבתחת לארון, בתוך ארון עזוב. אתם רואים בתמונות, התמונה הראשונה בצד ימין אנחנו רואים פה תמונה של מוזיאון ישראל עם מנורה תלויה שנמצאת, שאמורה להיות בבית כנסת שנמצא במוזיאון ישראל. פה יש לנו תמונה של תשמישי קדושה שנמצאים בירושלים בתוך בית כנסת ששיפצו ושחזרו את התשמישים. ופה לצערנו ארגז בתוך בית כנסת מאוד גדול, אני לא אגיד את שמו, בצרפת, שכל התשמישי הקדושה מאלג'יריה נמצאו את מקומם בתוך הארון עזוב. למרות שבקהילות תשמישי הקדושה בשימוש בבתי הכנסת הללו, בבתי כנסת החדשים בעצם לא בשימוש יותר. למרות שבקהילות הללו קיימת חשיבות רבה לשמר את מסורות, למשל של הלחנים המקוריים, אבל לא נמצא אותה גישה של שימור כלפי תשמישי הקדושה. המחסור בתיעוד ובמחקרים קודמים ופיזור כלי הפולחן אכן מקשה על החוקר להציג תמונה רחבה ומדויקת של התרבות החומרית היהודית באלג'יריה.
המחקר דורש איסוף חומר ויזואלי רב ככל האפשר, ויש צורך באיסוף חומר ויזואלי נוסף מכלי שני, כמו ציורים וצילומים של בתי כנסת מאלג'ריה, צילומי פנים של בתים יהודיים ותיעוד טקסים בהם מופיעים תשמישי קדושה ומצווה. אנחנו רואים פה ספר תורה באלג'ריה נשמר בשתי דרכים. על פי המחקר נהוג לומר שבמחוזות אורן ואלג'יר היה ספר התורה עטוף במפה מבט בד, קשור בחלקו העליון בשרוך, כמו שאנחנו רואים פה בצד שמאל. במחוז קונסטנטין היה ספר התורה נתון בתיק עץ, כמו שאנחנו רואים פה זה ספר התורה של הגריבה שבבון, שבבית כנסת בבון. ספר התורה נמצא כעת בירושלים. הקופסה היא בעצם, הוא נתון בתיבת עץ מנסרתית בת 10-14 פירות שהייתה נפתחת לאורכה לשניים. השוני נובע כנראה ממנהגים שונים שהתפתחו בתקופת הקיסרות הביזנטית לפני הכיבוש המוסלמי במאה השביעית. ואכן בכל אזור הים התיכון שהיה תחת השלטון הקיסרות הביזנטית היה נפוץ תיק עץ לספר תורה, וכך גם במזרח ירושלים, במזרח אלג'ריה. הרב אליהו גדג' מסביר בספרו זה השולחן שהפסיקו את המנהג הזה להכניס את ספר התורה בתוך קופסת עץ באלג'יר, בעיר אלג'יר, למרות שכולם חושבים שהשתמשו רק במפה, ובעצם השתמשו גם בתיק. ואיך הוא מסביר את הסיפור? הוא מסביר סיפור מאוד מעניין, שהיה מנהג בעיר ליבורנו. אנחנו נראה שיש קשר מאוד הדוק בין עיר יהודי עיר ליבורנו שבאיטליה עם יהודי אלג'יריה, אצל יהודי ליבורנו היה מנהג בחג הסוכות ובחג השבועות להזמין את מלך ומלכת ליבורנו ולברך אותם, והדרך לברך אותם היה לקחת את ספר התורה ולהרים אותו מעל ראשם ולברך אותה. והרבנים חשבו שיש משהו שקצת פוגע בספר התורה, הם אמרו זה קצת לא כל כך מכובד כלפי ספר התורה, והם הציעו שיורידו את ספר התורה מהקופסה ופשוט יעשו כאילו יעבירו את הקופסה מעל הראש. וכולם הסכימו, אמרו כן זה לא מתאים לספר התורה שנעשה הצגה כזאת. ויהודי אחד הלך לראות את המלך ואמר לו שבעצם היהודים עובדים עליו. הוא מאוד כעס ואמר שאם זה המצב הוא ישמיד את כל היהודים של ליבורנו. ליבורנו הייתה עיר מפלט של הרבה יהודים מספרד ומפורטוגל, וזה היה מבחינת הרעיון זה היה ממש מאוד בעייתי. הוא הגיע, המלך הגיע עם המלכה באותו מעמד והוציאו את ספר התורה, השליח ציבור לקח את הקופסה, התחיל עם הטקס, המלך ביקש לעצור את הכל ולפתוח את התיק. כל הקהל שידע את המצב מאוד הזדעזע ואמרו זהו, זה הסוף שלנו, כמו שהיהודים מוצאים את עצמם הרבה פעמים. ופתחו את ספר התורה וראו אותו בפנים, הוא בפנים. לא ידעו מה לעשות עם עצמם מרוב שמחה. המלך חשב שזה היה בדיחה לא מתאימה ותפס את המוסר והניש אותו בחומרה. הקהילה מאוד הזדעזעה וכולם שאלו מה קרה. והשמש שהגיעה ואמר בלילה היה לי חלום שאני חייב להחזיר את ספר התורה בתוך הקופסה. למה? לא ידעתי, אבל עשיתי זאת. וככה ניצל הקהילה היהודית בליבורנו. עכשיו, מה זה קשור? למה אני מספרת לכם את זה בעצם? למה אני מספרת לכם בעצם? כי מרגע זה בליבורנו ביקשו לא להכניס יותר את ספר התורה בתוך קופסה, בתוך תיק. והורידו את המנהג הזה גם בעיר אלג'יר, שהיה בקשר מאוד הדוק עם יהדות ליבורנו. ועברו לתיק מפה,
בעצם לעטיפה במפה, כמו שהיא מקובלת במרוקו ובמערב אלג'יריה, כמו שהיה מקובל גם בספרד. אני מציגה מפתחם עכשיו את התפוחים. התפוחים הם בעצם מה שאתם בדרך כלל קוראים בארץ רימונים. לפי המסורת הספרדית צפון אפריקאית הם נקראים תפוחים. התפוחים מאתרים את עצי החיים של ספר התורה. התפוחים נתרמו לבית הכנסת לרוב על ידי תורמים שרצו להנציח אדם שנפטר. בהקדשות רבות נחרטו לא רק שמות הנפטרים, אך גם שמות התורמים. בכך הם קושרים את שמם לקדושת ספר התורה. אכן התפוחים הם תשמישי קדושה, וקרבתם לספר התורה הופכת אותם לבעלי קדושה. שני סוגים של אלמנטים ניתן להבחין בתפוחים מאלג'יריה. אלמנטים אדריכליים ואלמנטים צמחיים. למרות שמם, התפוחים באלג'יריה ברובם דומים למגדלים. פה יש לנו דוגמאות של תפוחים עם צורת מגדל שהוא סמלי. וכבר קצת רחוק מהמציאות. באלג'יריה נמצא מספר מועט אך חשוב של תפוחים לספר תורה בצורת פרי שלם. אלה תפוחים מחומרים פשוטים עם מעט איתורים, מקורם מערים קטנות יחסית ובקהילות קטנות. וכנראה זה אחד, הם משמשים, הם ממשיכים מסורת עתיקה יותר מהתפוחים בצורת מגדל. למה אני אומרת את זה? כי צורת המגדל בתפוחים החל להופיע כנראה בסוף ימי הביניים בספרד, והתפשט בארצות המערב אירופה כמו גרמניה, איטליה, הולנד וצרפת. דגם זה של תפוחים הגיע גם לצפון אפריקה, ככל הנראה עם הגעתם של מגורשי ספרד. בארצות המזרח, לעומת זאת, צורת הפרי העגול או המוערך, כמו שראינו קודם, נשארה צורה הבסיסית של התפוחים. ובאלג'יריה בעצם יש לנו את שתי המסורות ביחד במקביל. האיתורים חוזרים על עצמם ונעשו לעתים עבודת ריקוע בהחתמת החומר על גבי דגם מוכן מחומר קשיח יותר. יצירת איתור בעל נפח על ידי ריקוע הייתה שיטה מאוד נפוצה בצפון אפריקה. יתרונה העיקרית היא שאין צורך בתוספת חומר ליצירת התבליט, ולכן אין תוספת גם במשקל החומר הדרוש לביצוע העבודה. הארבסקות המופיעות על התפוחים הללו מאפיינות את האומנות האסלאם, אך מצאנו אותם גם בקמעות המוסלמיים וגם בקמעות היהודיים כאחד, ועל תכשיטים מכסף. נמצאו מספר זוגות תפוחים בקבוצה זו. זוגות אלה הם מאופיינים במאפיינים ייחודיים. הסגנון האיתורי אוריינטלי עשיר, החלונות בעלי קשת פרסה, מסוגנן עם פעמון תלוי בכל חלון. השפעה ישירה פה היא של האדריכלות המקומית. פה יש לנו את המנהרת של קלמסן. אנחנו רואים את האיתורים שהם דומים מבחינה צורנית וסגנונית. אבל לא רק ההשפעה התרבותית המקומית מופיעה, אלא גם אנחנו רואים דרך האומנות את ההשפעה של למשל של איטליה, כמו שאמרתי לכם קודם, של ליבורנו והערים האחרות באיטליה. התפוחים הללו מושפעים מן התפוחים מאיטליה. אלמנטים לא מסורתיים מופיעים, אלמנטים שאנחנו לא רגילים לראות באלג'יריה, מופיעים פתאום בפה. אנחנו רואים, יש לנו פה כלי שמאיר טורינו שבאיטליה, ויש לנו כלי, כל הכלים שאני לא כותבת עליהם הם מאלג'יריה. הכלי הזה הוא ממש דומה, למרות שאנחנו יודעים שהאומן הצורף הוא יהודי מאלג'יריה, אנחנו רואים שהם משתמשים באותם אלמנטים דקורטיביים, כמו פה יש לנו את כלי המקדש, מזבח הקטורת, הסמלה של כהן הגדול, המצנפת, זוג ידיים מברכות את הכהנים. כל אלה הם אלמנטים שלא היו קיימים קודם ומופיעים בגלל ההשפעה הספרדית, האיטלקית.
המאה ה-18, בעצם זה מתחיל בסוף המאה ה-18, וזה דוגמה של המאה ה-18. המאה ה-18 נחשבת לתקופה פוריה במיוחד בתחום הספרות הרבנית. אז למה אני מספרת לכם עכשיו על הספרות הרבנית? אז ההסבר הוא ככה, שרוב הספרים שנכתבו באלג'יריה מהמאה ה-18 ואילך הודפסו בליבורנו שבאיטליה, בזכות קשרי המסחר האדוקים שנקשרו עם יהודי ליבורנו. היה נהוג שרבני אלג'יריה, בייחוד רבני קונסטנטין, היו נוסעים לליבורנו למספר חודשים על מנת להוציא לאור את ספריהם, בבתי הדפוס היהודים המפורסמים. נסיעות אלה הפגישו אותם עם תרבות חומרית שונה, ובכל הנראה הביאו איתם גם בחזרה לאלג'יריה תפוחים ותשמישי קדושה ומצווה אחרים, שהשפיעו רבות על העשייה המקומית. ראינו עד כה את ההשפעה של היהדות ספרד ויהדות איטליה על הקהילה באלג'יריה. איך הנוכחות הצרפתית מתבטאת על אדמת אלג'יריה בתשמישי הקדושה? במחצית הראשונה של המאה ה-20 נמצאו תפוחים בהם המוטיב המרכזי הם לוחות הברית. דגם לוחות הברית ולא היה קודם. דגם לוחות הברית הושל באופן ברור מהשפעתה של יהדות צרפת דרך האדריכלות בתי הכנסת. עם כניסתו של השלטון הצרפתי באלג'יריה נבנו בתי כנסת חדשים על ידי אדריכלים צרפתיים. כל הבתי כנסת הישנים או רובם נהרסו עם כניסתם של הצרפתים. הדוגמאות המוכרות להם היו בתי כנסת בצרפת שנבנו במהלך המאה ה-19. בין הסמלים המוכרים והנפוצים ביותר מופיעים לוחות הברית מעל ההיכל, כמו שאנחנו רואים פה בבית הכנסת הגדול שבאורה, מעל ההיכל אנחנו רואים את לוחות הברית. וכך ממשיכה אותה תפיסה בבתי כנסת באלג'יריה הצרפתית. צורתם של לוחות הברית מחוברים יחד כשחלקם העליון של שני לוחות המעוגלים, כמו שמופיעים בתפוחים ובבתי כנסת בצרפת ובאלג'יריה, לקוחה ממסורת הצורנית שהתפתחה בתקופת ימי הביניים בעולם הנוצרי. מדובר על הצורה, בעצם הצורה המסורתית של לוחות הברית בכתבי יד יהודים, הם שני מלבינים לא מחוברים ביחד. המסורת הנוצרית היא בעצם הלוחות הברית כמו שאנחנו רגילים לראות אותם, שני לוחות מחוברים ביחד עם צורה עגולה מעל. בימי הביניים צורה זו של לוחות הברית שימשו דרך להבדיל את היהודים משאר האוכלוסייה ושימשה כתלאי על בגדי היהודים כאות קלון. אחרי המהפכה הצרפתית, לוחות הברית הללו מקבלים משמעות חדשה וחיובית. בתפיסה הצרפתית שלאחר המהפכה, לוחות הברית מסמלים את המהפכה האידיאולוגית של הזמן העתיק, את החוק האוניברסלי שהעם היהודי תרם לחברה האנושית כולה. זאת אומרת, לוחות הברית, 10 דיברות. במקביל, המהפכה הצרפתית היא עבור הצרפתים המהפכה של העת החדשה, ותורמת לעולם את הזכויות האדם, ומתארים אותה בצורת לוחות הברית גם. לוחות הברית קיבלו גושפנקה מחודש. אכן טבעי באווירה זו שצורף צרפתי כמו מוריס מאייר, יהודי צרפתי, ישתמש בלוחות הברית כמוטיב מרכזי ביצירת עיתור לספרי תורה. וכך יעשו גם צורפים יהודים מאלג'יריה שהעתיקו מהצורף הצרפתי. אני מציגה בפניכם זוג תפוחים שנחרט עליהם הקדשה הבאה שכתובה פה. ניתן להבין מההקדשה שהתפוחים נתרמו לבית הכנסת לזכר אליעזר שרקי, הרוג המלחמה, במלחמת העולם הראשונה ב-1915. על פי הארכיון הלאומי המנציח את שמות החיילים שנפלו במלחמה, אליעזר שרקי נולד במדיה ב-1895 וחי בה עד שהתגייס לצבא הצרפתי. מדיה היא עיר, היא עיירה במחוז אלג'יר, ממוקמת כ-80 קילומטר מהעיר הבירה. התגוררו בה בסביבות 500 איש. אליהו שרקי שימש כרב
במדיה ותרם את התפוחים לבית הכנסת לזכרו של בנו שנהרג בטורקיה ב-1915. היהודים באלג'יריה היו גאים להיות בעלי אזרחות צרפתית. שייכותנו לאומה הצרפתית לא הוטל בספק, אמר הרב אליהו יהודה אשכנזי. שוויון הזכויות שהוצע לנו הביא להכרת תודה עמוקה כלפי האומה, שהועילה לקחת אותנו תחת כנפיה. 12,000 חיילים יהודים אלג'יריים השתתפו במלחמת העולם הראשונה, מתוך 32,000 חיילים יהודים צרפתיים. 1,361 חיילים אלג'יריים נפלו במלחמה, והם עדות לנאמנות של יהודי אלג'יריה לצרפת. לצד הצער על מותו של בן, קיימת גם גאווה להשתייך לאומה הצרפתית. קיימים שלושה סוגים של אתרות לספר תורה באלג'יריה. צורת האתרה מתאימה לסוג העטיפה של הספר. כמו שראינו, יש שני סוגים. סוג אחד, קישט את ראשו של ספר התורה עטוף במפה, זה מה שאנחנו רואים על המצגת, במצגת. האתרה עשויה מכסף במקשה אחת, בעבודת ריקוע וקידוח, ושוליה העליונים גזורים לפי צורת האיתור בכולם. מקשטים אותה איתורי צמחים, פרחים, פיתולי גבעולים ועלים ועלי אקנטוס, וביניהם מדליונים. גובה האתרה בין 16 ל-24 סנטימטרים, זה יוצא ממש כתרים מאוד גבוהים. דפנותיה ישרים ולעיתים מתרחבים בעדינות כלפי למעלה. האתרה בעזרת מתלה מוסתר בחלקה הפנימי שויה על עצי החיים של ספר התורה. צורת האתרה זו מאפשרת את השימוש בה ובתפוחים בעת ובעונה אחת. סגנון זה של מוטיב מקורה מאיטליה. מקורה של צורה זו של אתרה מקורה בעצם מספרד. היא התפשטה יחד עם גולי ספרד בעיקר לאיטליה ולבלקן. אז למה דווקא באתרות מאלג'יריה יש סגנון איטלקי? אז כנראה שההשפעה היא יותר מאוחרת ודרך איטליה ולא דרך ספרד. אבל חוץ מזה, אם זו השפעה חיצונית, אז מה היה קודם בעצם? ספר התורה מונח בתיק עץ, אומנם גם הוא מאותר באתרה מכסף, אך האתרה שונה בתכלית. דגם אחד עשוי לוחיות דומות זה לזו, שנעשו בתבנית, אנחנו רואים את זה פה, שזה לוחות קטנות מחוברות אחד לשנייה. גובה של האתרה כ-20 סנטימטרים, והיא נסגרת כחגורה על שפתו העליונה של תיק העץ. כל לוחית מורכבת ממלבן, מאותם ומעליו תפרחת משולשת. הצורה הכללית של האתרה דומה לאתרות שהיו מקשטות את ראשיהן של נשים באלג'יריה בתקופת השלטון הטורקי. המוטיבים המקובלים באתרה מסוג זה הם שערים, עמודים לולייניים, אגרטלי פרחים, פיתולי צמחים ולעיתים גם מגיני דוד ופרפרים, שזה יחסית מאוחר במאה ה-20. גם מגיני דבים וגם פרפרים. דגם אחר של אתרה, גם הוא מורכב מלוחיות, זה הדגם שיש לנו פה, זה הדגם השני. אך הלוחיות נמוכות, אורכן כ-4 סנטימטרים, הם קטנים, והן מאותרות בצמחים ובכוכבים. אתרה מדגם זה הוא העתק בעצם מדויק של חגורה ששימשה לנשים באלג'יריה. זוהי החגורה וזוהי בעצם האתרה. אם כן, מקורות השראה של בעלי המלאכה יהיו גם תכשיטים מקומיים וגם תשמישי קדושה הנפוצים באיטליה הקרובה. מוטיב אגרטל הפרחים שראינו קודם בתוך האתרה לספר תורה מאוד נפוץ באומנות האוטומנית, כמו שניתן לראות בארמון הסולטן באיסטנבול. קירות שלמים מאותרים באגרטלי פרחים מכל הסוגים. שימוש במוטיבים מוכרים ואופנתיים באומנות היהודית הוא תהליך מקובל ונפוץ. מוטיבים מסוימים שומרים על משמעותם המקורית, אך לעתים הם מקבלים משמעות מעט שונה ומותמת לתפיסה היהודית. זה מה שעברתי בהתחלה של התייעדות.
כאמור, הכיבוש העותומני באלג'יריה השפיע רבות על התרבות החומרית בארץ זו. צורת הקד שופע ידוע כמוטיב עיטורי בבנייה באלג'יריה בתקופת העותומנית בסוף המאה ה-17. אגרטל הצמחים מקבל פעמים רבות את המשמעות של עץ החיים באומנות המוסלמית, כמו באומנות היהודית. במסורת היהודית המושג שעץ החיים מוכרב במיוחד. עץ החיים צומח בגן עדן, בקרבת מקום עץ הדעת, וממנו יוכלו הצדיקים לעתיד לבוא. אנחנו רואים שבעצם הדגם של אגרטל הפרחים חוזר בהרבה צורות, גם במרבדים לתפילה, והם מסמלים בעצם הכניסה לגן עדן. פה יש לנו גם אבן קבורה, שגם אנחנו רואים שוב את הסמל של הקד, האגרטל עם הפרחים, שאנחנו מוצאים גם באומנות היהודית. והקשר הוא, את הקשר לגני דן יש לנו גם בתשמישי קדושה של יהדות אלג'ירים. יש לנו גם, אנחנו רואים גם פה בתוך המנורות, מנורת חנוכה, אותו דגם שחוזר על עצמו עם שילוב עתיק של של שורה של חלונות, שיש לנו בעצם, יש לנו כבר במנורות חנוכה במאה ה-14 באלג'יריה, בצרפת. זה אומר שבאלג'יריה יש משהו מאוד, מאוד משונה שקורה. יש לנו דגמים מאוד עתיקים שנשמרים מהמאה ה-14, שנעלמו בארצות אחרות, שנשמרו באלג'יריה, והשתלבו עם דגמים חדשים, לבנייה בעצם שפה ייחודית מיוחדת באלג'יריה. הייתי רוצה יותר להראות לכם גם על מנורות חנוכה, אבל אנחנו נקצר ואני אסכם. תשמישי הקדושה והמצווה מספרים את סיפורה של הקהילה היהודית באלג'יריה בצל האסלאם, הכיבושים השונים והתהפוכות ההיסטוריות שעיצבו את פניה של הקהילה. הקהילה היהודית הסתגלה, קהילה יהודית אלג'יראית, הסתגלה לשינויים רבים ויצרה אומנות עשירה ששילבה בתוכה השפעות מגוונות ויצרה שפה ייחודית, ואני מקווה שהצלחתי להראות לכם את זה. ראינו מספר מוטיבים שמרכיבים את השפה האיקונוגרפית שהתפתחה בתשמישי הקדושה באלג'יריה, ולעיתי בפניכם השערות לפענוח. עקבנו אחר סגנונות השונים המשקפים את האירועים ההיסטוריים ששינו את פניה של התפוסה היהודית באלג'יריה עד לחיסולה. במהלך מלחמת העצמאות של אלג'יריה, היהודים החלו להגר לארצות שונות ורובם הגיעו לצרפת. גם לאחר כ-30 שנה, לאחר עזיבתה המסיבית של הקהילה היהודית את אלג'יריה, המחקר על התרבות החומרית עדיין בחיתוליו. ממצאים אומנותיים רמים עבדו במערבולות ההיסטוריות שטלטלו את הקהילה. המעט שנותר עלול להיעלם כלא היה. לכן קיים צורך הכרחי לשמר את התרבות החומרית היהודית מאלג'יריה, על מנת למנוע את היעלמותה שנראית ממשית יותר כל יום. קיימת דחיפות להירתם למשימה ולהמשיך לאסוף ולקטלג את הממצאים המעטים ששרדו ונמצאו מפוזרים בין אספנים פרטיים. קיים צורך דחוף לערוך מחקרים מקיפים על התרבות החומרית היהודית מאלג'יריה, על מנת להעריך את אושרה ולשמרה כחלק מהמורשת התרבותית של העם היהודי בפזורה. תודה רבה.